קשה, זה ביתר ירושלים, זה הפועל חיפה, הנה נתניה עכשיו, יש הפועל חיפה. זה הפועל חיפה בשקצין מצוין. כן. זה משחק טוב. ויש בקרוב שלהם גם עוד באר שבע וכו', זאת אומרת, יש עומס מאוד מאוד גדול של משחקים, מאוד מאוד קשים ומאתגרים, אבל זוהי בני סכנין ולא סתם קבוצה תחתית, והם מצופים ממנה לשחק כדורגל ולהצליח גם תלבנים. אלה הם הסטנדרטים שלהם וחבר. יצאנו לדרך, מכבי נתניה, בצהוב. תקוף את השער של מחמוד קנדיל, משמאל המרקע שלכם. רמזי ספורי, הופעה ראשונה בהרכב של מכבי נתניה. צווים לקריית שמונה לנצח, להכריע את המשחק בהופעת ענק של דני אמוס. וכמובן הצוות הארוני, לוי את סבא, הצליח להפוך את התוצאה. אז הנה מכבי נתניה עם כמה שינויים בהרכב של הפציעות, ההיעדרויות והצהובים. הנה סכנין מנסה לצאת קדימה עכשיו עם פירס פוגלובי. תמיד מעניין שהכדור אצלו ברגל, הוא גם מצליח לעבור שם יפה, שלושה שחקנים. ננסה לצרף עכשיו את וונדרסון. לקבל בחזרה מוגרבי. הנה ההגבה אל הידיים. גם אל הידיים של אמוס. עכשיו בתוך הרחבה, מקבל שם את מסירת העומק הנהדרת מאביב אברהם, עוד אחד מהיהלומים של מכבי נתניה, קייטה עם ביתה אל הידיים של קדיל, יום ראשון של מכבי נתניה. חוזר אל ההרכב הנתניאתי אחרי שאפילו דובר על איזשהו ניסיון להיפטר ממנו רגע לפני סיום חלון העברות. חווה התחלה מאוד מוצלחת בנתניה ואחר כך דעיכה. אני מקווה להרוויח אותו מחדש. הוא במשחקים האחרונים מצוין. הוא הרכב, הוא משחק טוב, מבקיע שערים. מימוני, גם כן הופעת בכורה בהרכב של מכבי נתניה. הקיבוצניק ממבוא חמה, כל הקריירה בקריית שמונה, מגיע בינואר למכבי נתניה, והנה הוא כעת עם הכדור. זה את סבא, הצליח לצאת מן הלחץ, המאבד, ליבוביץ', לא יש שם עבירה, לא כדור חושב. לא בטוח שהייתה עבירה שם, אני חושב שהשריקה הייתה מיותרת בפעם הזאת. לקחו לו את הכדור, לדעתי בצורה נקייה מאוד, לא הייתה שום עבירה עליו, תסתכל. הנה כאן, ג'אבר נותן לו שתי קטנות. אולי כן, כן, בקטנה שנייה. צודק, טעיתי. כדור חופשי, מכבי נתניה. סבא, ממהר להגביע, קייטה לא מכוסה, הכדור טיפה חזק מדי. קנדיל יוצא ולוקח. Thank you.
מוביל את נסכנין, אבידור פותח מברים, אבל אבידור בנבדל ועמוס יוצא איתם. אבל אבידור, משחק שני בבני סכנין, ממהר להתאחד עם טל בנין, שותפו פעולה והפועל חיפה. טל בנין כמובן, כפי שציין צ'כה, גם עבר כאן בנתניה כמאמן, שותף לירידת הליגה הלפני האחרונה של מכבי נתניה. קייטה עכשיו עם הכדור לאולסק, סבא, גולדנברג פותח בצד ימין, סבא מניף את רגל שמאל החוצה. יום שני של מכבי נתניה. אולצק משחק את הקשר האחורי לבד, כשידיע עברה מצד ימין שלו, פנה קוקבנה מצד שמאל שלו, דיה סבא משחק לפניהם. כשנתנו לכם את הרכב, ככה הם לא עומדים במחורה, שאין שום שינוי. וונדרסון מעביר את הכדור לראש של מוגרבי שנסגר היטב על ידי קובי מור, שולח עכשיו את קייטה, מציאה טובה, גלישה טובה של אלי אוטמן, עכשיו מעביר את הכדור הזה יפה למוגרבי, פושה במרכז, זה מיועד אליו! אוי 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 הכדור נתן לו, החמצה גדולה של זה. ג'ורדן פושה, מעדיף לקפוץ מעל הכדור במקום להושיט לעברו את הרגל, זה יכול בארבעה היה צריך להיות ה-1-0 של סכנין. מוגרבי עם כדור רוחב מעולה, פושה. אבל לא רואה אם הוא לא הלך לבעוט, אבל לא הלך לכדור מעולה. בוא ננסה להביא. לא ברור. חשב שאבידור מגיע מאחור. הלך מצוין של סכנין. קובי מאור חוזר אל ההרכב ומגביע את הכדור בניסיון למצוא את קייטה. הרחקה לא טובה שם של אבו סלאח, למזלו אין שם אף אחד שמתגיעים עליו. זה מספר 16. מספר 16 במכבי נתניה, מגן השמאלי קובי מאור חוזר אל ההרכב, מאחרונה חגי גולדנברג הוא זה שפתח את המגן השמאלי היום. גולדנברג תופס את המקום של כחלון בצד ימין, קובי מור חוזר. עכשיו סבא להויבך, מור מסירה קדימה לרמזי ספורי. עונה שעברה ספורי בסכנין, עונה הזו פותח רמזי ספורי בהפועל אשקלון, לא מסתדר, הגיע לנתניה, נכנס כמחליף בשבת שעברה בקריית שמונה. מצב של דיבור, עזר לנתניה בצד המהפך. אלי ספורי מנסה לנגוח קדימה, אבל עובר את אלי אוטמן. עכשיו ליאת הג'אבר עם המסירה קדימה לאבידור, ניסה למצוא את פושה. בהצלחה. קייטה עשר דקות של כדורגל כאן בנתניה. זהו אביב אברהם מנסה למצוא את קייטה, מה עם הכדור הארוך קדימה ומוגלבי במאבק, גם רואי מחשב, אבל הכדור הזה יצא החוצה.
אבל למזלו, סכנין לא מדויקת. הנה אולסק להויבך. טוב לקוביבו. וזה עכשיו לקוביבו. יפה מאוד. היית יופי. אל הצד השני לעבור של אביב אברהם, או אנדרסון, הכי פרוש. תסתכל את קו ההגנה של מכבי נתניה, ברגע של בהתקפה. אתה רואה? כל הצהובים, מעבר לחצי המחל, מצמצמים את הרווח, ואז כשכדור נעדף, הם ראשונים לכדור ועוד פעם עושים התקפה, הם לא חוזרים. תראה, תראה כמה עמוק הם בתוך הקטח של סכנין. הנה קומפניה בתוך הרחבה, משאיר את זה לבור, עם כדור הרוחב, הגנת סכנין מרחיקה, אבל עד אויבך. בבקשה, ראית? הנה פה, קרובים, לוקחים את הכדור, וכבר ב-40 מטר, כבר עושים עוד פעם התקפה. לחץ נתניה תיכבד. אתה מבין את ה... בוודאי. לא חוזרים אחורה, הם עומדים בשליש המגרש. אלא הם יוצאים, לוחצים, ועוד פעם לוקחים את הכדור, ראית? זה נכון שחשפים להתפרצת, אבל הם עושים את זה יוצא מהכלל ברגע שבהתקפה. תראה על איזה שטח הם לוחצים. קייטה משאיר את זה לסבא. נסה להכניס, מעניין, לגולדנברג. הייתי לכדור חכם עם החיצון, נתן לו פיש. קצת יותר חזק, נתן לו? עם החיצון, פיש, פיש. קצת יותר חזק, והיינו מקבלים כאן את אחד השערים היפים. הוא יכל לבוא את השער, אבל הוא העדיף למסור. כאן, הנה הפיש. ראית את החיצון? להתחיל לאתר את המצטיינים הפוטנציאליים שלכם. סמסו, השפיעו, נוסחו מפרסים. הפנתר השחור בקולנוע. מנצחים באחיזת כביש בכל תנאי דרך. משלק לאנשים שאיכפת להם מבטיחות. ליווייס, קולקציית גברים, נשים וילדים בחנויות נבחרות. ליווייס. הנה המתפרצת של סכנין, מוגרבי לפושה, בתוך הרחבה, ג'ורדן פושה, נבלם בקליפות אצל אורבך. לא גרוע, אבל זה בהחלט רק פעולה מוצלחת. תראה דיה סבא, רוקד שם, רוצה את קייטה, איכשהו זה מגיע לספורי, מניף את רגל שמאל ספורי! קנדיל לוקח כאן שער, קרן ראשונה על מכבי נתניה. למזלו של... על הרגליים ובאקסטאזה. למזלו של קנדיל, ביתה לא הייתה חזקה. עושים לדרי ספורי, ביתה לא חזקה. לא חזק בכלל. אומרים, הוא מחזיר להגיע לכדור. אם הביתה הייתה נבנת יותר חזק, הכדור יש מאוד בכלל. הנה הקרן של נתניה, אל הידיים של קנדיל. תמיד מאמין בפושה, והוא אמר לי שהוא בחלוץ, שהוא תמיד נמצא במקום, הוא מאמין שהוא יכול לעשות משהו. אני הייתי נותן בין אז אולי לסחק עם קומר, הוא לא הוכיח כלום. אני אוקיי. תן לו לרוץ, כמה הוא? שלושה משחקים רק הוא גם משחקים, הוא לא עושה כלום. הוא גם רק לתת את זה ברעננה שלו. שם משחקים, הוא לראות קצת להביא דפות. הוא היום לא במצב שיכול לתת הרבה זמן משחקים. יש לו את הזולאי של בחוץ, הוא יכול לעשות גול יותר מהם ממנו. קוביבור בועט על קייטה את הכדור, אבל זה נשאר ברגליים נתניאתיות. הנה אביב אברהם, יש לו שטח. ספורי, סבא, משאיר את זה יפה לספורי. פלאם, שוב סבא. את הסיבוב שלו, את הכדור שלו. האיש רוקד, שולח את הכדור גבוה. עונת ענק לדיה סבא.
הכל ידוע, הכל נאמר, ועדיין פשוט תאווה לעיניים. שעה, ארבעה איומים של נתניה, שניים עם כוכב למסגרת, סכנין. איום אחד? איום אחד, שניים, אפשר להגיד אפילו. סכנין בקושי נוגעת בכדור, אבל המתפרצות שלה מסוכנות. טיפה עמוק מדי, וכן בי אלן בעל הכחל. הוא לא עושה את מספיק תיכנסות. לא חבל על התחפה הזאת. קיבלו מתנה, כדור טועה הגיע אליו. תמשיך אותו, תמשיך לזרק. לא חייבים לבעוט מכל מצב. ספורי מבצע את העבירה על וונדרסון. יכולה עוד יותר להיות מסוכנת, כלומר לא הייתה מספיק חדה. אבל הייתה יכולה להבקיע כבר כאן במשחק הזה. אז זה לא סותר את זה שהם באמת לא טובים עד כאן. חוקמן עם הכדור הארוך, הרחקה, החוצה. הנה עוד מהלך שמעיד חוסר היכולת של סכנין בכלל להחזיק בכדור. לא מניעה כדור, לא מאפשרת בכלל מנוחה לשחקני ההגנה שלה. רק פה ושם מתפרצות, ואם לא, אז נתניה תוקפת, קוטשת. והנה עוד כדור חכם של גולדנברג, עכשיו לסבא, קייטה במרכז. סבא עובר, סבא נופל. התחזות, אומר ליבוביץ'. נכניס צהוב ראשון הערב, לחובתו של דיה סבא. אתה רוצה לעשות את זה שהשופט נמצא רחוק ממך, לא כל כך קרוב. אתה רוצה לעשות את זה בכלל? לא צריך לעשות בכלל. בכלל, אבל אם אתה כבר עושה את זה, אתה עושה את זה כשהשופט נמצא רחוק, או לא עם הפנים אליך, שלא יראו את זה. שראו את הנפילה רק. הנה, יעדכנו את ליבוביץ' באוזנייה, הכל בסדר. לא עשית כמוך כמו אתמול, והוצאת צהוב על התחזות על פנדל ודאי. הכל בסדר. לצערנו הגדול. כן, כמובן. יותר מדי טעויות שיפוט שהם קובעים תוצאות של משחקים. מעניין לראות מה איגוד השופטים הזה. לא רק ממך.
כדור טוב לספורי, טיפה חזק מדי. יצא החוצה. מי הוא איש המשחק שלכם? סמסום. סכום מפרסי. בואו, זה לא כזה מורכב. משכנתה לוקחים בבנק, וביטוח משכנתה עושים ב-IT. על מה יש לחשוב כאן בכלל? המשביר לצרכן, המשווקת את קולקציית 2018 של סקוני. הפנתר השחור בקולנוע. קנדיל לוקח את הזמן. כדורי החמש הללו הם הדרך של סכנין לתת קצת מנוחה לשחקני ההגנה. כן, קיבל מכה בזמן ההתנדות בהחלט. הנה ספורי לקייטה שמצרף את קובי מור. רואה את ההצטרפות של אביב אברהם, אבל הכדור חזק מדי. נלחץ ומאבד. קייטה מבצע עבירה וקייטה יראה צהוב על הפגיעה באותו. צהוב שני לחובת שחקן נתניאתי. גם הוא לא מקבל את זה, הוא יכול לקבל אדום. גם צהוב שני שעושה את התנועה ביטול לשופט. יש לו מזל ששופט לא ראה את זה. מה הוא עושה עבירה פה? מה הוא לא מבין מה הוא עשה? זה לא פאול של צהור, לא יכול להיות שהוא צודק, אבל זה מה שהחליט השופט. צריך לקבל את החליטה של השופט בצורה מקובלת. לא מדובר כאן בהמצאה או במשהו מפרח, יכול להיות שהוא יצא תגזים. ולא לסמן לו בתנועת יד כזאת. זה בטוח שאת. פושה מוריד את הכדור למרשיץ'. השער שהגיע מבני יהודה. הוא שיחק דקה עונה על השבוע שעבר. קח את זה. זו ההזדמנות של נתניה אחרי הטעות. דיה סבא אומר תודה. דיה סבא. איזו מתנה מקבלת כאן מכבי נתניה. ודיה סבא בקלילות. ממשיך לחגוג עם ה-17 של העונה. איזה יופי, איזה יופי. איך הוא רואה את הכל, איך הוא קולט כל טעות בהגנה של העירות. הוא קולט, הוא רואה את זה. איזה אבוסל לחזר את הטעות. בהחלט. הנה, עוד מבט, אבידור מחזיר את הכל לה. אבוסל אבוסל אבוסל. וזה לא פעם ראשונה העונה. Thank you.
בישולים. מוטי שרצקי ליד הספסלים, עדכן אותנו. רגע, הטעות של אבו סלח, טלבנין לא חיכה אפילו שנייה, הוא מקים את עובד החתם להתחמם, ועכשיו עושים את הדרך גם שלומי אזולאי ועידן שמש, בדקה מאוד מאוד לא שגרתית מצידו של טלבנין, שממשיך לעודד את השחקנים שלו, אבל אפשר לראות על הפרצוף את הדיסקול. בצד השני יונתן, שמחה גדולה במכבי נתניה, ברדה על דראפיץ', דראפיץ' על המאמן כושר, מאמן הכושר על מאמן השוערים, חגיגה גדולה. בינתיים הזדמנות לסכנין, עמוס שומט ולוקח, תודה שכה. סכנין לא הייתה כאן באמת במשחק, דיברנו על זה, התגוננה. אבל בסופו של דבר הלחץ הכבד של נתניה פשוט הכריע את סכנין שעושה טעות קשה מאוד. ואני אומר לך, זה ממש פלשבק לשער. כבר ראינו העונה מדי הסבא שהפעיל לחץ על ההגנה וידע לנצל טעות של החזרת כדור לאחור. בינתיים סבא מנסה למצוא שם את אביב אברהם. כל הקהל כאן בנתניה על הרגליים, נהנה מכל שנייה עד אתה מהקבוצה שלנו. נבדל, סבא עם הכדור, סבא מכניס לקייטה, טיפה חזק מדי, פס מרחיק לקרן. איזה עבודה הוא עושה, אבל הכל עם מחשבה, הכל, אתה יודע, הראש לא מצליח לעבוד מהם. סליחה, אני מרמת אינטליגנציה בכדורי זה בלתי כדורי. הכדורים האלה פנימה שלו הם כדורים קשים, אתה יודע, קשה לבצע את זה. קשה לקבל את המסירה בעיתוי הנכון, הרגל הנכון. במהירות הנכונה, זה לא דברים של מה בכלל, זה לא נתניה של מה. כן, את שנייה, ערב לזכותה של נתניה. סבא מרים, פס מרחיק. חצי שעה של כדורגל. נתניה אחת, סכנין אפס. אני יכול רק להגיד לך שגם שמש וגם אזולאי טובים יותר מפושה ואבידור. אם אני צריך להכיר את ההרכב, שני המשחקים לפני השחקנים האלה. אבידור מאבד הולסק לספורי, איזו יציאה נהדרת של נתניה, כדור קצת בורח לספורי, גם לא מדייק במסירה לקוקבניה, אבל עדיין זו נתניה, וקוקבניה שסוחט את העבירה מעל קייטה קיבל צהוב, אז גם לחלילה מגיע צהוב. והדבר באמת מדהים, תכף, אחרי הכדור הזה. רמזי ספורי, ברגל ימין, כדור טוב, אוי בח, לא יגיע. 17 שערים, כבש דיה סבא. כמה סכנין הבקיע כל העונה, אתה יודע? 18. האם דיה סבא השתווה הערב לכמות השערים שכבשה בני סכנין כולה כל העונה? הייתה עוד דוגמה למשחק, צורת המשחק של סכנין עם הכדורים הארוכים האלה, שגם בדרך כלל הם לא מדויקים ועוברים להתקפות נגד על הקבוצה שלהם.
אדרסון. קובי מור מצליח להקדים את אבידור. הויבך נוגח קדימה לקייטה. את הג'אבר, אולסק לוקח לו בקלות. בניה, ג'אבר, מנצח. אתה יודע, 34 דקות של משחק, לא ראינו שום התקפה מסודרת של סכנין על השער של נתניה. זה משהו, משהו. אמרתי לך שאני זוכר שהיה משהו די עשה בשער דומה, זה קרה מול בני יהודה, בדיוק אותו דבר, פס בנרי, מסר את הכדור לאחור לכיוון זובאס, סבא הסתנן, נכנסה לשים את ידינו אולי על השער הזה בהמשך ולהשוות בין המהלכים, וכשדבר כזה חוזר על עצמו, זה מעיד שזה לא מקרי, וזה תוצאה של עבודה, חוכמה, ושחקן התקפה קטלני מעין כמו. ספורי לסבא, אין נבדל, ספורי מול אבו סלח, סליחה, סבא מול אבו סלח, הלילה מרחיב. הנה מוגלבי, שלושה מול שישה, מוגלבי סוחט את העבירה. לא, מוגלבי מבצע את העבירה, אומר ליבוביץ'. 10 דקות להפסקה. השער הזהה של דיה סבא מול בני יהודה, חכו למחצית, לא תאמינו עד כמה זה דומה. עשר דקות, תשע דקות לערך עד לתוספת הזמן, הדומיננטיות של נתניה לא ניתנת לערעור, והנה עכשיו סבא חלילה עם תסכול, בועט עליו את הכדור וזה מסדר התקפה עכשיו מצד שמאל. קובי מור מגביה לשום מקום. אנדרסון נלחץ על ידי ספורי, אביב אברהם מכניס רגל. דומיננטיות של נתניה, כמו שאתה אומר שלמה, מתחילה בקישור. אולסק כל כך משמעותי, והנה עוד מבט על השער, טעות של אבו סלח, השער הקל של סבא. זה הבן של דיה סבא. סוחט
תן לו לשחק, אם אתה מעקב את המשחק. הסכנין תיקח את הזמן. תראה באיזה טיוט הסכנין מצטרף את המשחק. הנה עכשיו מצטרפים שחקנים אל הרחבה, מוגרבי מנסה להגביע ונבלע, מוגרבי מצליח להקדים את קובי מור. זו ההזדמנות של סכנין, פושל לא מגיע. קוד בניה מרחיק. רוטמן מצליח לחטוף. רוטמן נפגע שם אבל התאושש. בגלל ההתאות של קוד בניה, מאבד את הכדורים, חוטפים לו את הכדורים, ופה רוטמן יותר קשה. עלי עותמן עם כדור החוץ, ארבעה שחקנים של סכנין ברחבה של נתניה. בני הראשון, קייט השני, או אביב אברהם, שמרחיק. הוא נשאר של סכנין. סבא, בצד השני, קייטה צריך לדייק במסירה, נעצר אצל חליים. רוטמן וחליים החוטפים. אותו ביתה, כדור ארוך, כדורים של הליבך. כל הזמן כדורים ארוכים מהגנה קדימה. מבט נוסף על ההזדמנות הקודמת של סכנין. רכבת שערו הראשון בישראל, פושה, הבקיע כאן באצטדיון הזה במדי מכבי הרצליה. פרדי דוד אימן אותו מול מכבי נתניה. נתניה אימן יוסי מזרחי בעונת העלייה, לאריק יהודה וערן לוי, אבל עכשיו נתניה אחרת, טובה יותר, עם סבא שנבלע. עבירה על ג'אבר, הוא לא אומר השופט. אביב אברהם. קייטה מוציא את הרוחב, סבא מנסה להגיע. הוא סלח סוגר אותו, קרן נתניה. איזה קצב נתניה משחקת. הם יודעים מתי לשחק לאט, מתי לשחק מהר. שינויים בקצב לפי רצונם, הם מחכים את הקצב של המשחק. אוהדי מכבי נתניה, תמצרו את העונה הזאת, תזכרו, תהנו, תמצצו כל פירור של עונג. זה לא קורה הרבה מה שאתם מקבלים מהקבוצה שלכם העונה. סבא. פס שם, ספורי בזמן הנגיחה. קהל ראה את זה. גם השופט, אני מניח, אי אפשר היה לראות, אי אפשר היה שלא לראות את זה. ספורי ממש נמשך בחולצה. ליבוביץ' מחליט שזה לא פנדל. כדור עבור עכשיו לעברו. של אבידור, עמוס יוצא. של משחק צוות.
קבוצה צמרת, איכותית. כן, אבל... קבוצה שבקושי נלחמת על חייה. כן, אבל אנחנו ציפינו גם מטל וגם מסכנין וגם ממסע הרכב שהוא עשה קצת יותר כדורגל איכותי. לא ראינו כדורגל איכותי, לא ראינו את סכנין בכלל במשחק היום, והיא הייתה בנויה על התקפות מרוקים, כדורים מרוקים, לא ראינו משחק מסודר, לא ראינו משחק מסודר של סכנין לעומת נתניה שמנסה לשחק כדורגל קרובי, והכל מתחיל ונגמר עם דיה סבא, השחקן הבולט ביותר במשחק עד עכשיו. והנה דיה סבא מנסה להכניס שם כדור מעניין, ואנחנו שואלים אתכם, מי הוא איש המשחק שלכם? יכול להיות שזה. סבסום, זכו בפרסים, מתנת. מנצחים באחיזת כביש בכל תנאי דרך. משלג, לאנשים שאיכפת להם לבטיחות. הפנתר השחור בקולנוע. עמוס הגז זוכה בתואר חברת הגז הטובה והמשתלמת ביותר מטעם המבחן של המדינה. דקה וחצי לתוספת הזמן. זה שזה רק 1-0 יונתן, זה משחק יכול להיות גם פתוח בעבור סכנין, והיא צריכה לשנות את כל צורת המשחק שלה בשביל אולי להגיע למצב שהיא תשווה ותבקיע פה איזה שער. אני חושב שמה שאני אמרת לך, גם שמש וגם שלומי אזולאי חייבים להיות בהרכב הזה לפני אבידור ופושה. לא עשו שום דבר במחצית הזאת. מוגרבי היחידי שניסה קצת לשחק במחצית הזאת בסכנין, אבל פרט אליו, בחלק ההתקפי, לא היינו, לא את פושה ולא אף שחקן אחר שהוא ראוי לציון מיוחד. הוא אומר נעשה שינויים, אז מה הוא עושה? בוא נקווה, אולי בתוך הקבוצה. יכול להיות תכף המשך יעדכן אותנו, אולי... לא, נראה עוד מפה, אני גם נראה. בינתיים בוא נראה. מבחין במשהו חריג בנקודת הזמן הזו, אולי המשך יוכל לשמוע שם באזור הספסל. מחצית שנייה יוצאת לדרך, מכבי נתניה ביתרון 1-0 מהגניבה המקסימה של דיה סבא. לסכנין באדום, תקוף את השער של עמוס משמאל המרקע ותשאף לחזור כאן לעניינים, לפחות לצמצם את הפערים. המחצית הזאת מתחיל עם כדור חופשי לזכותה של נתניה אחרי הפגיעה של אבידור ואביב אברהם. ג'אבר וחלילה בקישור, אבל חכה, כדור חופשי מכבי נתניה, דיה סבא עומד את המרחק. ביום שלישי בגבי אמרתי לך שתמה שמד לבות שזה לא טווח ביתה לשער, אז גם זה לא נראה לי טווח ביתה לשער, אבל אני לא... לבות לשער. אני לא מתיימר הפעם לשמור. שיבת לשער, ואפשר לבות לשער. הנה רן לוי היה בועץ, זה בטוח היה הולך לשער. דיה סבא מתכנן לנו משהו דומה. סבא בועט, נבלם בחומה. גולדנברג עם כדור ארוך קדימה, מאתר שוב את סבא. ספורי מחזיר נהדר לסבא, סבא בועט חלש. אתה ראית מה שהוא עושה אבא? דאבל פס נהדר, בין ספורי לסבא. תגידי ריצה ובעד, תגידי. תסתכל איך הוא בועט.
בועט, תסתכל את הביתה שהוא בועט, אחד, ועוד, אותה רגל שהוא עצר על עצמו, הוא בועט, שמאל. סכנין יוצאת עכשיו קדימה, אבידור, נשלח קדימה, אבידור בתוך הרחבה, אבידור מנסה לייצר ביתה, ולא מקבל אפילו קרן. אז המשך, האם אתה הצלחת להבין אילו שינויים עושה סכנין עם פתיחת המחצית השנייה? קודם כל שלומי אזולאי שביקש עוד כמה דקות להתחמם יהיה זה שייכנס, תכף נדע במקומי, טל בנין עדיין לא החליט ולא אמר למנהל הקבוצה, אבל היה לא פשוט להיות בחדר הלבשה של בני סכנין יונתן, כי השוער מחמוד קנדיל פונה לאבו סלח ואומר לו, אמרתי לך כל כך הרבה פעמים, אל תנסה להחזיר לי את הכדורים אחורה, תרחיק אותם, תעיף אותם קדימה, דילו דברים בין השוער לבלם שלו. מן הסתם, במכבי נתניה העניינים היו הרבה הרבה יותר רגועים, ובעיקר מה שדראפיץ' אמר, להרגיע את המשחק, לא לשים עין כמה שיותר על התקפות המעבר של סכנין, ולחפש את קייטה. תודה, תודה, פשחה. מיד חילוף ראשון בבני סכנין. עכשיו ג'אבר לא מצליח להגיע. קומי היית מכניס את אזולאי. קומי, אני חושב שפושר הוא חידרון בהתקפה. חלוץ על חלוץ. ואחריו אבידור. חלוץ על חלוץ, בקיצור. לא את אבידור, זה אחד משמעים, לא את אבידור. הוא לא יוצא את השאר בחוץ חלוץ. אתם שומעים רחש ביציעים ומחיאות כפיים נלהבות, הן מכוונות לעברו של עלי מוחמד, שהולך להתחמם. סקי חוטף שם מכה, אבל אביב אברהם משתחרר נהדר וכמעט יוצא את צפון ובחלום מעניין. עכשיו סבא. הנה הצהוב של חלילה. מקבל בהכנעה חלן חלילה את הצהוב הקבוע שלו. הוא רוצה אותו בפנים, הוא רוצה אותו בפנים. בסרט הקפטן רוצה אותה. זה הצהוב ה-13 של חלילה העונה. כמובן מחזיק סי כל הזמנים בכדורגל הישראלי לשחקן שסופק כרטיסים צהובים. הנה כדור חופשי לנתניה. גם הבלמים עולים לעזרת ההתקפה. סבא מגביע. ג'אבר מרחיק. למוגרבי. אביב אברהם, עכשיו סכנין יכולה למהר, אבל היא לא מדויקת. הויבך נשלח הצידה. יוצא עם הכדור. חילוף ראשון מבני סכנין. חלד חלילה הוא זה שיוצא. מעניין מאוד מאוד מה שמתכנן כאן טל בנין. הוא עושה עם ארבע שחקנים קדימה. בפוקר אומרים אול אין. אול אין. נוציא קשה דפקסיני ולכן זה, הוא עושה מעשה נכון. שיכול גם לעלות לו בעוד ספידה של שערים, אבל אין להאמר. של מכבי נתניה או מרכז השדה שלה, בעצם מתכן שבחילוף הזה סכנין מבטרת על מרכז שדה. אביב אברהם מקבל שם כניסה, עכשיו מגיעה השריקה. יש גם עבירה על מרשיץ'. שלפו כאן צהובים, סבא. ואדום, כי סבא כבר היה צהוב על ההתחזות בשלב מוקדם יותר. דיה סבא מורחק בדקה ה-52 וזה מאוד מאוד משמעותי, ואנחנו ננסה לראות האם הייתה כאן כניסה של סבא שמצדיקה צהוב. כאן הפגיעה באביב אברהם של אבידור. כאן סבא חוטף את הכדור ממרשיץ', קשה לראות, שווה לקבל כאן עוד זווית. אפשר לראות את זה עוד פעם. בוודאי, כדאי לראות את זה עוד פעם. בוא נראה את זה עוד פעם. אנחנו
מהזווית הרחבה. לא יודע, לא בטוח. אני לא בטוח לגמרי שהוא הולך איפה הוא הוציא צהוב. אני לא חושב שהוא הולך לו על הרגליים. תשמע. אני חושב שזה היה יותר מדי נמהר, יותר מדי חמור. כמובן, אתה קפטן של קבוצה, אתה לא... לא יודע, לפי דעתי זה לא צהוב. איי, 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 איי. קשה להעביר משחקים בלי... טעויות שיפוט, מה? לפי דעתי, אין כוח בעולם שכנע אותי, ופה היה מקום לשליפה של צהוב שלי. שופט צריך שיהיה לו קצת קומץ, קצת מחשבה. אתה לא מוציא צהוב שני בהשקה של שחקן, קפטן של קבוצה, שחקן מרתיע, שלא שחקן שהוא טראי והוא מבצע עבירות כל משחק ומקבל צהובים, והיה קצת נמהר מצידו. זו התחושה. זו התחושה. תוסיף את זה לשלשלת הטעויות של השופטים שלנו בעת האחרונה. זה מתחיל להיות כבר מוגזם. שופטים שאומרים שמשחק כדורגל הוא נכון. צריך לשמור על רגלי השחקנים. במשחק גברי, יכולים להיות טקינים במשחק. בקלות הזאת ששופטים את הכרטיסים לא נראית. טוב, סכנין מקבלת מתנה, האם היא תדע לנצל אותה? תשמע, זה הרגיש, תראה, לא כל גליץ' צריך לשלוף עליו צהוב. ויותר מזה, הוא הרגיש שדיאסבא הולך לכדור, והוא צריך לזכות בו. בינתיים משה מקבל צהוב. צהוב ראשון, לחובת בני סכנין. מקבל צהוב, אנחנו ברגעים מתוחים מאוד כאן של המשחק. כאן הדיבורים, מקבל אביב אברהם את הצהוב. לקייטה יש צהוב. עוד שליקה לעבירה, ובוא נקווה שהעסק כאן יירגע, כי אנרגיות לא טובות על הדשא. שכה, אנחנו איתך. נראה שדיה סבא קצת פחות מסכים איתכם, לא נראה שהוא ירד לחדר ההלבשה כעוס במיוחד, כאילו הוא גם מרגיש שהוא עשה משהו שלא במקום. סבא יורד ישר לחדר ההלבשה למקלחת, ואני מעריך שמיד אחר כך הוא כבר יעלה כדי לצפות מהמשחק כאן. שי ברדה עומד במחצית הזו כמיטב המסורת במכבי נתניה, הוא מבקש מרמזי ספורי לחזור קצת יותר להגנה בשל העובדה שנתניה חסרה שחקן. נאמר זאת כך, בהחלט לא מצפה משחקן עם צהוב לעשות... אני לא יודע, תשמע, לא יודע, לא נראה לי כמו גליץ' ש... ששווה להרחיק עליו, לא יודע. אבל זה המצב, ועכשיו ההזדמנות של סכנין. איזו החמצה של אבידור. היית את אבידור, היית את אבידור, חיבור בפעם. זה שחקן כמו גול יקר, הוא יוצא פעם, אני חושב שהוא נתן את ה... בוודאי, בוודאי. שהוא פקיע את השלישייה. בוודאי. אמרת לך איזה בול יקר, אתה תכף הייתה. הוא לא הופיע היום, עדיין לא הופיע היום. לא הופיע. 11 דקות, בתוך המחצית השנייה, הילד הזה ראה את אבא שלו מבקיע, אבל גם מקבל כרטיס אדום. הוא הולך לקבוצה אדומה. אלבנין מזהה כמובן את המומנטום, אמרן אל קרינאווי, שהחל את העונה מהפועל אקו, ייכנס מיד. עכשיו מבחן אופי גדול למכבי נתניה. הרן לוי בחוץ,
דיה סבא בחוץ, 10 שחקנים בבית. מה צריכים יותר? סכנין מקבלת עכשיו, אם במחצית הראשונה זה היה פה מבוא לנוקאוט מהדהד, סכנין מקבלת את המשחק הזה בחזרה על מגש. שאלה אם יש לה את הכלים לקחת. אולסק מאבד, קוגבניה נמצא שם כדי להסתנן ולחטוף את הכדור. נתניה מאבדת. כחלון. אנחנו נכנסים כאן לקצת יותר מחצי שעה שהולכת להיות מאוד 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 מעניינת. והנה החילוף השני של טל בנין, כאמור אלקרינאוי. עדיין לא מתבצע החילוף. הגנת נתניה מרחיקה, עכשיו אביב אברהם עובד יפה עם הכדור, מוצא את אולסק. ספורי נבלם אצל וואדרסון, זה חוזר לאולסק. אביב אברהם עושה לסדר לעצמו מצב, ביתה! למשקוע! איזו ביתה אדירה של אביב אברהם. כל הפעולה שלו הייתה נהדרת עכשיו. כמובן הצהוב לגולדנברג על ההתחזות, נראה אותה
אין שאלה בכלל, החלטה מכונה של ליבוביץ'. המשך החילופים בשתי הקבוצות, אנחנו איתך. עוד שחקן הגנה של סכנין יוצא, עטה ג'אבר יפנה את מקומו לעידן שמש, ואלי מוחמד, אחרי חודש וחצי של פציעה, נכנס עכשיו בשורות מכבי נתניה, שמבטרת על חלוץ, על אל חסן קייטה. תודה, תודה. טוב, זה הולך להיות מאוד מעניין פה. בני סכנין מבטרת. על הגנה בכלל. קישור אחורי על הגנה. כן, המשחק לא נכון, אני מבין סתים לסכנים הקיצוניים פנימה, הם שוגעים לפעם את המשחק. והנה הוא, אלי מוחמד, חוזר אל הדשא כאן בנתניה, אחרי הדרות ממושכת. כמה שבנתניה התגעגעו לדינמו. האיש האיכותי ביותר שלהם במרכז המגרש, אבל לזכות חבריו לקישור, מולסק ואברהם וגלאזר, יאמר שהם מילאו את מקומו בצורה מאוד מרשימה, קוגבניה. סכנין עדיין מחכים עם החילוף השלישי. חשבנו שהוא עומד לקרות עם החילוף של שמש. עוד לא נכנס. עוד לא נכנס שמש. אמרנו שמש על ג'אבר, זה עוד לא קורה. טלבנים משתהה איתו עוד כמה דקות. שאלה גדולה מבחינת סכנין, בטח אחרי שיקרה החילוף של שמש, מי יתגונן ומי ימסור את הכדורים לשחקני התקפה הרבים. פס עם הכדור הארוך קדימה, קובי מור מרחיב. אברהם. קוגבניה, השתלט יפה, מצרף את גולדנברג. ספורי. מסתנן בחוטף את הכדור, עכשיו זו שלומי אזולאי. וג'אבר. מוגרבי. אבימו. מטר דיוק דין מימוני, הוא זה שחוטף. עכשיו קוגבניה נשלח קדימה, קוגבניה מהיר! וקנדיל מציל כאן את סכנין מפיגור של שני שערים. שוב קוגבניה משתחרר נהדר, מועד גבוה. וגם נתניה נעשה הסכנים יותר מסוכנים סכנין. עכשיו הוא עושה את החילוף של שמש. הנה החילוף השלישי של סכנין. דקה 65, טלבנין מבצע את שלושת החילופים שלו, שלושתם התקפיים בצורה קיצונית. מול 10 שחקנים של נתניה. משחק עם תפושר, שני חלוצים מרכזיים. אז אולי משחק יותר מאחורי. יש לי את הבידור ש... עובר את אלי מוחמד ומתחיל את הדריבל שלו, מכניס את הכדור, מנסה להכניס לפושט, אבל הוא נבלם. מרשיץ' מניף את רגל שמאל לכיוון חדר. מי הוא איש המשחק שלכם? סמסונג, שפיעו, זכו בפרסים. דומינוס פיצה, נותן את החסות הרשמית של מכבי פוקס תל אביב. דומינוס פיצה, באנו לעשות שמח. סדרת המוגזמים של בלק, עם תוספות שלא נגמרות. בלק, אל תתאפק. V5, סכיני גילוח בעלי להבים תוצרת גרמניה לגילוח מנצח. עכשיו באתר ילו ובחנויות. אברהם.
נתניה נערכת לחילוף השני שלה. ספורי יכול לבעוט גבוה. קרנאווי ינסה לגנוב את הכדור מקובי מור, וזה מה שהוא עושה. סכנין לא מדויקת. הנה הוא, ג'ייקו רושנסקי. החילוף השני של מכבי נתניה. את רמזי ספורי. כן. רוז'נסקי, לא רוז'נסקי, רוז'נסקי. אני אומר לך רוז'נסקי. כך נקרא לו. שותף בשני המשחקים הקודמים של נתניה. סכנין מפעילה לחץ. זהו בוגרבי, מצרף את וונדרסון, סגר נהדר. מוסה לחוטף. מרשיץ'. שלומי אזולאי בתוך הרחבה, הוציא את זה לפס. הנה ההגבהה, הויבך מרחיק. אבידור משחק מגן ימני בשלישיית הבלמים. יהודי אמריקאי, שחקן התקפה, יהיה מליגת המכללות בארצות הברית. כבש שלושה במדעי ארצות הברית בגמר המכבייה מול בריטניה, משחק שבוודאי עקבת בו, עקבת אחריו. טוענים שהוא נבחר בדראפט של ה-MLS במקום 44. בקיצור, יש שם פוטנציאל. נתניה ואלי מוחמד מרחיקים. קוב בניה. ניסה למצוא שם את אביב אברהם שלא מכוסה. גם אביב אברהם מקבל את הכדור בתוך הרחבה. הוציא את זה לאולסק. מוחמד. נכניס, הכדור נתן לו קצת חזק מדי. אם הכדור לא מבלבל לו בעיניים, זה שער בטוח, כי הוא צריך עם כף רגל פנימית להוריד את הכדור ולעשות שער. מאוד מעניין מה שקורה כאן על הדשא. סכנין כבר מזמן, מה שנקרא, עושה בלגן, עולים, רק התקפה. לא מגיעים לביתה, לא מגיעים למצבים עד עכשיו, וחשופים מאוד מאחור. כל יציאה של נתניה קדימה יותר מסוכנת, אני אמר לך, נתניה יותר מסוכנית בהפקעה. מוגרבי, איש המפתח של סכנין, מצליח לעבור את אולסק. עכשיו הוא צריך לעבור את מוחמד. מרשיץ' עוזר לו.
אבידור, המגן הימני יובל אבידור, הכנף, עם כדור הרוחב, שמש! בנבדל, גם הצלה גדולה של עמוס, הכיף אדיר של שמש, אבל שמש היה בנבדל. כדור טוב של אבידור. וגם המשקל בנים עשה שם אבידור, אולי זה הפתרון להציע את הקריירה של אבידור. חלוץ הוא לא טוב, יש לו את המהירות, הוא יכול אולי להפריע יותר טוב משהו קדימה, אולי הוא עושה לו תפקיד של מגן ימני. זה מחשבה נכונה, כי להתקפה לא הייתי נותן לו לשחק. בטח שלא מאוחר, הוא עדיין בגיל שהוא יכול לעשות עוד כמה שנים. כחלוץ בטח הוא לא היה משחק, אבל כמגן, זה לא יכול להצטרק איתו כמגן ימני טוב. אזולאי, שמש מבקש. כדור לא טוב של אזולאי. נשאר ברגליים של סכנין. עם אברהם פס. מרשיץ'. פס. משה. פס מגביע, גולדנברג מרחיק, גם אביב אברהם, והנה קוקבניה, לבד מול ארבעה, שומר על הכדור. שומר על הכדור, צריך לקבור על אבוסה, הלך ולצרף את אלי מוחמד. רוז'נסקי, זה לעשות את הדאבל פס, רוז'נסקי בתוך הרחבה. מצרף את קוקבניה, מהלך יפה של נתניה, איך הוא יסתיים? ניסיון של עקב בתוך החמש, והנה המתפרצת של סכנין. אלקנאווי. מוגרבי. שלושה שחקנים ממתינים לכדור שלו. רוי בך, שמש חוטף לו, אין עבירה. סכנין מגביר הלחץ, אבידור, חמישה שחקנים בתוך הרחבה, הנגיחה של שמש החוצה. מי הוא איש המשחק שלכם? עד עתה. סמסונג, השפיעו, זכו בפרסים. פיתוח ישיר עושים בסמארטפון. ליווייס. קולקציית גברים, נשים וילדים בחנויות נבחרות. ליווייס. הטכנאי הגיע מחר, אבל זה נופל על המשחק. בטורנדו תהנו משירות טכנאי בתוך יום. אנחנו בתוך רבע שעה האחרונה של המשחק, המפוזר, מבולבל. והנה ההזדמנות של סכנין אל קרינאוי, מניף את הרגל, בועט החוצה.
מצב יתרון מספרי של סכנין, החלטה לא בהכרח טובה של אלקנאווי. החלטה גרועה, לא טוב. החלטה, מה אתה בועד לשם? אתן זכנו פנימה, אתן לך את מסכנת פרטימה. אתה בועד, אז תיבד, צריך, זו ביתה לשם אתם. היה דחיפה של הכדור, לא בעד בכלל. וגם, דרך הם נסגרים. הם רצים להתפרץ, הכל לפתוח דרך, לפתוח דרך. מנסים להם, זה סוגרים, לא יודעים, הם לא יודעים לשחק. אנדרסון, בני המסתנן, העבירה על אולסק של שלומי אזולאי. טעויות, איזה טעויות, זה קבוצה לא מתאים. לא מתאים בקבוצה ששואפת להבטיח את השעותה בליגה ולקחת נקודות עם עשרה שחקנים, ששחקני המפתח של נתניה מחוץ למשחק. משחק הבכורה של בנין מול ביתר, סכנין כבשה פעמיים, אחר כך הפסד לקריית שמונה על האפס, הפסד להפועל חיפה בשבוע שעבר על האפס. האם גם היום סכנין לא תצליח להבקיע? נבדל של בנין. תהיות, תסתכל, תראה, תראה קבוצה בפיגור, 12 דקות, כמה, לציום המשחק, תראה את התהיות הזאת, זה משהו לא להאמין. תראה, משם הוא מוסר אחורנית, תראה כל השחקנים קדימה, הכל סטטי, אף אחד לא עושה תנועה להשתחל לקבל את הכדור. כמה גרועים. יש איש לא מדייק. הם מאבדים את הכדורים במרכז המגרש. נתניה חוטפת, זהו רוז'נסקי, מוצא את קוק בניה, תן לו רגע. פנוי. נסגר על ידי אבו סלח, כדור נשאר של נתניה. אצל עלי מוחמד. עכשיו אבו סלח איתו. אבל מסייע לנתניה להעביר את הזמן בצורה נבונה עד ההקפאה הזו. נתניה סופרים את השניות שיעבור הזמן. בשבת, בני סכנין מארחת את מכבי חיפה בעכו. אנשי מחלקת הסקאוט של מכבי חיפה כבר ישבו פה ותיעדו. והנה המתפרצת של נתניה, אביב אברהם לא בנבדל. אברהם עם ההגבה, אנדרסון מרחיק. שלומי אזולאי שומר על הכדור ומוצא את מוגרבי. אלקנאווי מניף את הרגל, וזה לא היה רחוק בכלל. אמרן אלקנאווי עם הביתה. עכשיו ליבוביץ' שולף כאן צהוב מוקדם, אירוע מוקדם למרשיץ', שהאמת נראה די גמור, לא עומד באומץ של לשחק 80 דקות. הוא לא שיחק העונה עד השבוע שעבר, הוא בקושי עומד על הרגליים, אתם יכולים לראות אותו דואב. צ'ך החילוף שלישי,
לאנדרו ריברו, כן, יונתן, לאנדרו ריברו גם היה פצוע כשבועיים, לא התאמן באופן מלא בתחילת השבוע, אבל לאחר מכן, בימים האחרונים, באמת ערך אימונים מלאים. עכשיו הוא ייכנס במקומו של אביב אברהם, והדרישה, רוץ, פורסט גאמפ, ממש ככה קוראים לו במכבי נתניה. רן פורסט רן, מקבל את הכדור, לך לקרן וחכה לבזבז את הזמן. תודה רבה. מכבי נתניה, בעשרה שחקנים, עוד מעט חצי שעה. חוץ מביתה מרחוק. ונבדל במצב טוב של עידן שמש. לא ראינו שום דבר מסכנין ההתקפית בצורה קיצונית. הנה החילוף. השלישי והאחרון של מכבי נתניה. אביב אברהם, עוד משחק טוב לילד הצעיר של מכבי נתניה. כדור ריברו ייכנס במקומו. המשחקים הוא בלי העגילים, שלמה. מדהימה על הכדור, ממתין להצטרפות של החברים, עכשיו קוגבניה מגיע, גם ריברו בצד השני. סכנין חוטפת. שמש מוריד בראש, מימוני מקדים את פושט. מה אתה אומר על המשחק של פושט טוב, אה? כמו של הקבוצה שלו. פידור מועד, הכדור אצל ריברו. תמיד יש את המאמן שיגיד אצלי, הוא יהיה טוב. הבנת? תשמע. ואני טוען, אם הוא לא טוב במקום אחד, הוא כבר לא יכול להיות טוב. להיות טוב. כן, עם מספרים כמו שהוא עשה. הוא עשה, בסדר, גם אני עשיתי פעם מספרים. הוא עשה מספרים. עשה מספרים לא אנושיים. זאת אותך בחייך, מה ברננה, הוא לא פגע ופה הוא לא פגע. לא פגע, לא קיבל הזדמנות אמיתי. ברננה ויתרו עליו מהר מדי. איזה מהר מדי? ויתרו עליו מהר מדי. חצי עונה כמעט. זה עובדה. אני לא שיחק הרבה. שמש מבצע את העבירה על רוז'נסקי. חמש דקות לתוספת הזמן. כל האצטדיון על הרגליים. אוהדי סכנין, אתה יודע מה, גם אוהדי נתניה. אתה שואל אותי, אני אומר לך, לא מגיע לסכנין פה נקודה לקחת. לא מגיע לה. אסור שזה יקרה. אני אומר לך, אסור שזה יקרה. ואני לא אוהד של מכבי נתניה. כמו שהיא נראית, בצורה שהיא נראית. אסור לא לקחת נקודה פה. וגם נקודה זה כמו הפסד בשבילה, נגד עשרה שחקנים. אלקינאוי מגביע, רוי בך מרחיק, שמש! עוד הצלה עצומה של דני עמוס! לא להאמין מה עושה כאן דני עמוס! איזו עונה יש לו, איזו עונה! דני עמוס! הוא עדף את הכדור לקורה. השוער הישראלי הטוב ביותר העונה. בוא תחזור אותו מקליימן. עכשיו רוז'נסקי! קנדיל! מצליח להדוף, מספרת של עידן שמש, ודני עמוס עודף לתורה, זה המצב של רוז'נסקי. אבל הנה, אלקינאוי עם ההגבהה, שמש עם המספרת, ותראה את עמוס בקצות האצבעות. הוא עודף את הלקור. כן, כן. עונה ענקית לשוער של מכבי נתניה. אולסק שולח את רוז'נסקי. איפה האווירה? ליבוביץ' קרוב, אומר לו קום. איפה האווירה, כן. קהל
קהל כאמור על הרגליים, הקהל של נתניה. תן לשוער, תמצוא לשוער אחורה. מדרבן את קבוצתו. שצקי ינסה להסתנן ולחטוף. צ'אבי, צ'אבי, אותן דמיים אמר. אם זו הקבוצה שלו, אז חבל שהוא חזר לנו. קרינאווי, רוגרבי מבקש, רוגרבי מקבל בתוך הרחבה, אולסק מרחיק, גם קובי מור. טיפת אינטליגנציה, שום פקרו במשחק תדעה, סתם, אוסף של שחקנים, לא רואים מהם כלום. רימרו ינסה לחטוף לפס, ולא מחזיר לאחור, וקנדיל. כשתי דקות לתוספת הזמן. יהיה פה חמוד דקות לפחות. מרשיץ' הוא זה שאחראי לאיבוד, שקיבל כדור קשה מאבו סלאח, אבל הנה, סכנין חוטפת שוב, ועכשיו זה רוגרבי. פושה, עם ההזדמנות, ג'ורדן פושה! אחת אחת, בדקה 89! ג'ורדן פושר עם שער הבכורה מבני סכנין משתיק כאן את האצטדיון. טל בנין הלך לכל הכוח על ההתקפה והתקפה והתקפה, ובדקה 89 זה משתלם לו, ועדיין המשחק לא נגמר. אלקרינאווי עם הכנסת הכדור, ופושר הוכיח שהוא חלוץ שיודע להבקיע שערים. הגיע הזמן שעושה משהו. אתה לא חושב שהגיע הזמן שעושה משהו? בוודאי. אני רק אומר שהוא לא שכח. אחת אחת, ועכשיו יהיה פה מעניין מאוד בזמן שנותר, כן. ניתן את הבנים קצת יותר שקט, ואחרי לא תהיה לו הצבא לפחות בשבוע הקרוב. כן, בקבוצות האלה, אתה יודע, עוד הפסד אחד, היה כבר מראות מעמדו, לא מתחילים לחושים, ולחושים כאלה ואחרים, ועוד פעם, יכול להיות שהנקודה הזאת, אתה יודע, היה מיותר. ריברו, עובר יפה, לא מוציא טוב את הרוחב. בסופו של דבר, שלמה, מה שטל בני ניסה לעשות, יש עוד זמן, אתה יודע, הכל יכול להשתנות פה, אבל ברמת הרעיון, עשה דברים שאתה היית מאוד אוהב. כן. הלך על התקפה בכל הכוח, זרק את כל הכלים שלו, ויתר על קישור, ויתר על הגנה. ויש לו מחשבה טובה עם אבידור לשחק עם מגן ימני, זה בהחלט נראה טוב, ואני חושב שהוא צריך להמשיך את זה. זה גם נותן לו תוספת מהירות באגף, והוא יודע לעשות את זה, למה הוא היה חלוץ, וכחלוץ אני אצלחים בעבר הרבה פעמים. שלקחתי חלוצים לקראת סיום הקריירה והפכתי אותם למגינים תוקפים שהמשיכו עוד לשחק, ניצלנו להם את הקריירה. תוספת הזמן כבר בעיצומה כמעט חצי דקה, והנה שלוש דקות, כלומר שתיים וחצי מעכשיו. במקום לתוספת יותר גדולה, כי רק על החילופים. רק בגלל האנרגיות שמהנה פה, שייתן עשר דקות. כדור חופשי. לוי היה מעט לראות את הכדור הזה עכשיו. בלי ספק, אולסק הוא זה שאיבד. וגם פייסה בעניין, כמו אותו תושבים במהלך. נכון. אולסק הוא זה שלוקח. שלושה שחקנים בחומה של סכנין. אולסק! כמעט! איזו ביתה! זה ממש היה קרוב, שלמה. כן, אתה ביתה נהדרת, אולסק. בכלל היה לו משחק טוב עם אולסק. תוכן הקרוב זה... מי הוא איש המשחק שלכם? סמסו, זכו מפרסים. פרויקט אוריינטד עושה אתכם מהנדסי חשמל ואלקטרוניקה טובים יותר. SCE, מהנדסים לעולם טוב יותר. בלונה, פרפארם 2018. יש לו פרסים בבנק, מינוס, סוגרים מימון ישיר. מימון ישיר. עבירה לרוז'נסקי, נכנסים אל הדקה האחרונה.
ליברו. קרן למכבי נתניה. מהירות שלו, איזה מהירות אצלו לליברו. מאוד מהיר, כן, שכה דיבר על זה. אבידור על הדשא. זה עשוי להיות המהלך האחרון במשחק. מאוד מוצחן בעיניי הציבות שלו של אבידור כמגן עם הנה. זה עשוי להיות המהלך האחרון במשחק. האם מכבי נתניה יכולה להדהים כאן את כולם? לא כך, מרשיץ' מרחיק. אם סכנין תקבל עוד הזדמנות, לא תקבל. סיום המשחק. הדרמטי והסוער כאן בנתניה. מכבי נתניה אחת, בני סכנין אחת. ערב של כדורגל טוב, הצגה של מכבי נתניה במחצית הראשונה. מחצית שנייה, ואחרי 10 דקות, שריקה שנויה במחלוקת של לייבוביץ' עם הבחירה שלו להוציא כרטיס צהוב שני לדיה סבא, משנה לחלוטין את המשחק. ועם היציאה של דיה סבא ירדה גם רמת המשחק של מכבי נתניה, אבל יחד עם זה, לדעתי, היא הייתה גם עם 10 שחקנים, היא הייתה הקבוצה הטובה יותר, היא גם הגיעה למצבים יותר מסוכנים לנצח את המשחק הזה, גם כשהיא הייתה בפיגור של שחקן במשחק הזה, וזה לא פיגור של שחקן נגיד, זה פיגור של מנהיג, של שחקן שמוציא לפועל, של שחקן שמנהל את המשחק של הקבוצה, וחבל שהוא הוציא אותו, לדעתי, לא בצדק. נקודה ראשונה לטל בנין כמאמן בני סכנין, בערב שעל פי המחצית הראשונה הרגיש כמו מתכון לתבוסה, אבל המשחק הזה הפך פח. דיברנו שבמחצית כזאת שמכבי נתניה הייתה שווה הרבה יותר משער אחד, ושאתה לא מפקיע את השער השני והשלישי, אבל ברור שאתה צפוי בסופו של דבר כדי לא לנצח, וזה מה שקרה היום, ואני חושב שאנחנו רואים את זה מדי פעם.